קראתי הבוקר שבמכבי חיפה אומרים שאין להם מה להפסיד הערב. האמת שלא רק קראתי את זה, אני שומע את זה משחקנים כבר בימים האחרונים בשיחות סגורות איתי. חייב להגיד לכם, שומע ולא מאמין. אבל היום שחשבתי על המשפט הזה, אז נפל לי האסימון, למה מכבי חיפה של העונה נראית כמו שהיא נראית. זה כנראה קורה כי חלק מהאנשים שכחו, וחלק אחר עדיין לא הבין אפילו מה זה מכבי חיפה. הם לא הבינו שבמכבי חיפה אי אפשר להגיע למשחק בתחושה שאין מה להפסיד, ולא משנה אם זה מיובנטוס, מכבי תל אביב או אפילו עירוני טבריה. אז אני אומר לברק בכר, תיכנס היום לחדר הלבשה, תראה להם את הכתבות ואת האמרות שלהם עצמם, של השחקנים שאומרים שאין להם מה להפסיד, ותעביר להם חד משמעית. לא רק שיש לכם מה להפסיד, אתם יכולים להפסיד את החוזה לעונה הבאה, וזה לא משנה אם קוראים לכם רועי אלימלך, איתן אזולאי, או אפילו דיה סבא אחרי כל העונה שהוא עשה. ולכם השחקנים, אם אתם שומעים אותי, אז יש לכם הרבה מה להפסיד. ויש לכם להפסיד בעיקר את אמון הקהל בכם. זה שנסדק העונה יותר ויותר בכל משחק מחדש. אז תעלו הערב בתחושה שזה גמר גביע המדינה, לא רק שאין לכם מה להפסיד, שזה גמר גביע המדינה, שאתם יכולים להפסיד הכל. תעלו הערב, תעשו גליצ'ים לכל כדור אבוד, תראו למכבי תל אביב מהשנייה הראשונה, שהמשחק הזה חשוב לכם לא פחות מאשר הוא חשוב להם. ותזכרו שיש לכם חוב אדיר העונה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל יש לכם חוב לקהל, יש לכם חוב להנהלה, יש לכם חוב לצוות המקצועי, והאמת, יש לכם חוב קודם כל לעצמכם. חוב להראות שאתם מסוגלים לנצח קבוצה גדולה במרכאות, כי אולי שכחתם שאתם הקבוצה הגדולה. וחוב יותר גדול להוכיח לכולם שמכבי חיפה זה לא רק מועדון גדול, היא עדיין נשארה גם קבוצה גדולה.